היי, אני ניר, מוביל של פרויקט פנסיה פתוחה. אז אני אסביר לכם על הצד הטכני של פנסיה פתוחה, איך אתם עובדים איתנו בפרויקט עם כל האנשים. ונתחיל, אז אם תיכנסו לעמוד גיטהאב של הסדנה, תחת העמוד יש פרויקט בשם Open Pension, lower case, קו תחתון בין לבין, זה הפרויקט שכרגע אנחנו עובדים עליו, זה הריפו העיקרי. יש בעמוד הראשי קובץ רידמי שתמיד מעודכן, שאיתו תעברו, בעצם הוא יתאר לכם את התהליך של ההתקנה, את מה שאנחנו דורשים שיהיה לכם לפני ההתקנה, ואת כל הסטאק שאיתו אנחנו עובדים. ובכל, יש שתי תיקיות עיקריות בשם קליינט וסרבר, שבכל תיקייה יהיה התקנה עידנית של הקליינט, שבמקרה שלנו זה אנגולר 2, והתקנה עידנית של הסרבר, ששוב פעם במקרה שלנו זה ג'אנגו. במקרה שאתם צריכים, בריד מהברות של הריפו, יהיה את הריגמי הכללי, שזה התקנה עם דוקר. שאתם צריכים להתקין לפני זה דוקר, ואת כל שאר ההתקנה מתבצעת אוטומטית. אם אתם מתנדבים חדשים ואתם צריכים עזרה, אתם יכולים לפנות לאחד מחברי הצוות או לפתוח אישו וננסה לעזור לכם דרך שם. כשאתם פותחים אישו, תעלו תמונות מסך, תכתבו קצת איזה הודעות שיהיה אתם מקבלים וננסה כמה שיותר לעזור לכם. אז בהנחה שעברתם בהצלחה את תהליך ההתקנה ואתם מכירים את הטכנולוגיות שאיתם אנחנו עובדים ויכולים להתחיל לתרום קוד, מה שאתם עושים זה פונים לאחד למי שמוביל את הפרויקט, שזה אני, או יש עוד בחור בשם אור דוד, ותבקשו אישו ברגע שנעשה הסיין של אישו אליכם. אתם תקפלו נוטיפיקיישן בגיטהאב, תוכלו לראות את האישויים כשיהיה לכם אישו. לדוגמה, פה אנחנו רואים אישו בשם Create Dummy JSON Files שהוא עליי. יש בתוכו שתי משימות, אם ניכנס אליו אז אתם תראו שמשימה אחת עדיין לא התבצעה ומשימה שנייה כבר התבצעה. וכשאתם תקבלו אישו כזה, פה יהיה את הסיין אליכם. מה שאתם תעשו, אתם תעשו קלון לפרויקט או פורק אם עדיין אין לכם גישה לפרויקט, תפתחו ברנץ' בשם, במספר של האישו, שבמקרה פה זה 109, ואתם יכולים להוסיף מקף ואיזשהו טקסט חופשי, מה שבא לכם, אבל חשוב שיהיה שם את המספר. זה בעצם היוניק של הברנד שלנו. ונתחיל לעשות קומיטים ולעבוד על הברנד. כבר אחרי שעשיתם את הקומיט הראשון, תעשו פול ריקווסט, כדי שנוכל להתחיל לראות את העבודה שלכם ולתת לכם פידבק ולראות אם אתם בכיוון הנכון. כשאתם מייצרים פול ריקווסט, אני אלך פה לפול ריקווסט לדוגמה שנוצר פה. יש כמה כללים. דבר ראשון, בגלל שאתם עדיין עובדים עליו, בכותרת של הפול ריקווסט תרשמו את הראשי תיבות WIP, זה ראשי תיבות של Work in Progress, שאני יודע שזה עדיין לא גמור, ולא להתייחס לזה כעבודה גמורה שאנחנו יכולים לעשות מרג' לפול ריקווסט אחר כך, אלא עדיין יש פה עבודה. עוד איזשהו טקסט חופשי פה אנחנו רואים. ובתוך האישו, אנחנו רואים, בתוך המלל של הפול ריקווסט, אנחנו רואים לינק לאישו. אתם תעשו את זה על ידי פשוט כתיבת האישו, ההשטג והמספר של האישו, וגיטהאב אוטומטי ייתן לינק לאישו. ככה שיהיה אפשר להגיע, כמו שאנחנו רואים פה, יש חזרה לאישו, וכמו שאתם רואים גם באישו, הוא גם מזכיר את הפול ריקווסט, אפשר להגיע אליו, ולראות בעצם לאיזה פול ריקווסט האישו הזה מתייחס. אז זה חשוב לעשות כבר בקומיטים הראשונים. כשאתם מסיימים את העבודה שלכם, או אם אתם צריכים עזרה, אז פשוט תכתבו אותי או את אחד מחברי הצוות על ידי שטרודל והשם שלנו, יופיעו לכם פה השמות של החברים, לדוגמה אני ריג'ן 965, ותכתבו לי מה שאתם צריכים. כשאתם מסיימים, פשוט תכתבו, תציינו אותי ותכתבו Ready for Review או Ready או כל דבר כזה או אחר, או אני או מישהו אחר מחברי הצוות יעשה לכם קוד ריוויו. אם יהיה דברים לשפר, נעשה איזשהו back and forth של הדברים שיש לשפר, וברגע שתתקבל פשוט נעשה מרג' וניתן לכם אישו חדש באופן אוטומטי.
וזהו, זה התהליך. כשיש לכם, כשאתם פותחים מישהו, אם אתם רואים משהו לא בסדר באתר, גם אם זה תוך כדי פול ריקווסט, אם זה לא קשור לפול ריקווסט שלכם, לנושא שעליו אתם עובדים בפול ריקווסט הזה, אל תעשו את זה, פשוט תפתחו אישו וניתן אותו למישהו עליכם. אז כשאתם פותחים מישהו, אתם רואים שפה שיש לכם טמפלט מובנה, כבר כדי מה פחות או יותר צריך לכתוב, לא את הכל חייבים למלא, לא הכל יתאים. אם זה מתאים תמלאו, ואם לא, אז תוסיפו מלא חופשי. ולמטה יהיה לכם, למעלה יהיה לכם guidelines for contribution, שאתם נכנסים, וכל מה שאמרתי ויותר בהרחבה אתם יכולים לקרוא פה, ולראות בעצם את החוקים שלנו של איך אנחנו עובדים, את כל הנושא הזה של פתיחת אישו, פתיחת ברנץ' ופול ריקווסט וכדומה. זהו, בהצלחה. אז עוד דבר אחד שחשוב שתדעו, יש אצלנו, אנחנו עובדים ב-review לפי ה-guideline של Angular 2 הרשמי באתר שלהם, ולפי Web 8 בג'אנגו. אז אם אתם עושים שתי טכנולוגיות, תקראו את שתיהם לפני שאתם מתחילים לכתוב קוד, ואם אחד מהם, אז את מה שרלוונטי אליכם, כי גם הקוד review שלנו יהיה בהתאם ל-guiding style. זאת אומרת שגם אם אנחנו כותבים לכם משהו ומתקנים לכם, ואולי זה לא נכון, שיקנו את זה ואנחנו לא יתקנו, יכולים להפנות אותנו לאיפה שאתם ראיתם את הדבר שעשיתם בגיידינג סטייל, ומקסימום נתאים את עצמנו לפי זה.